תקשיבו טוב, בחורים. כן, כן, עוד אימונים רציניים מאוד מאוד מאוד. האמת, שאני נותן לכם את שאר היום חופש. אה? אתה לא... הייתם מעולים באימון אתמול, אז הזמנתי לכולנו... כן? יום ארוך של... כן? סיור אוטובוס מודרך. כן! ברוכים הבאים לאוטובוס הסיור של ריו דה ז'נרו. הכינו עצמכם לשעות על גבי שעות של עובדות מרתקות. לצערי, מיזוג האוויר מקולקל. אבל אם תסתכלו מתחת למושביכם, תמצאו שקית בוטנים ממולחים על חשבון הבית כפיצוי. וואו, תודה. לדרך זו, אשר נבנתה בתחילת המאה... אפילו אימונים רציניים מאוד מאוד עדיפים על זה. מה קורה, אחי? מצאתי דרך חדשה לעשות את הפיתול של הטוויסטין טורנדו. דרך שלא תפגע לי בברך. אבל אני תקוע כאן. אל תדאג, אחי. אנחנו נסתדר מול פלמה. זה לא קשור למשחק, שייקס. אני טוויסטין טייגר. בלי הטוויסטין טורנדו, אני... אני אף אחד.